כל דבר בעולם, אם זהב או אם זפת, נוהגים לטוף במיני מעטפת. הסחורה היא תמיד עטופה, זאת אומרת שבחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת. כל דבר בעולם, אם זהב או אם זפת, נוהגים לטוף במיני מעטפת. הסחורה היא תמיד עטופה, זאת אומרת שבחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת. יש דברים משוחים כמו דבש כלפי חוץ, ובפנים מתברר שזה דווקא חמוץ. יש דברים משוחים מבחוץ במרקחת, ובפנים זו קדחת ועוד ממולחת. לפעמים הריסה ציוניסטית מסתירה מחשבה אגואיסטית. מבחוץ אידיאל ואידיאה, ובפנים חביבי, מי יודע, מי יודע. וראינו זה פה וראינו זה שם, איך הסקן על הסקן מתנסה. כלפי חוץ זה למען העם, ובפנים זה בשביל הכיסא. ולכן ידידי הקטן, תסתכל לך ורק בקנקן, רק בחוץ תסתכל ומשמש בו. לפעמים ידידי, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי לראות מה שיש בו, תסתכל ומשמש בו. ציוניסטית מסתירה מחשבה אגואיסטית. מבחוץ אידיאל ואידיאה, ולפנים חביבי, מי יודע, מי יודע. ולכן ידידי הקטן, הסתכל אף ורק בקנקן, רק בחוץ הסתכל ומשמש בו. לפעמים ידידי, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי לראות מה שיש בו. כל דבר בעולם, אם זהב או אם זפת, נוהגים לטוף במיני מעטפת. הסחורה היא תמיד עטופה, זאת אומרת שבחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת. תסתכל בקנקן, בחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת. תסתכל בקנקן, תסתכל בקנקן.